שלום דוקטור ונדי, אובחנתי בקרע בגיד הכתף. זה מאוד כואב לי, ואני די מוגבל בתפקוד. קיבלתי זריקות של קורטיזון לתוך הכתף, לא עזר לי בכלל. מה את יכולה לעשות לעזור לי? אז שתדע שהסיבה הכי שכיחה לכאבים בכתף היא קרעים בגידים. רפואה רגנרטיבית זוהי רפואה שמשמשת במרכיבי הגוף שלנו כדי לא רק לטפל בכאב, אלא גם לשפר ולשקם את התפקוד. במיוחד עם טיפולים כמו הזרקת תעשיות דם, PRP, או אפילו על ידי הזרקת תאי גזע. אפילו אם יש קרע מלא, בעובי מלא של הגיד, תלוי ברוחב ובאורך של הקרע, ניתן לפחות לחזק את המערכת מסביב, שהיא תוכל לעמוד תחת העומסים שעומדים עליה, על ידי חיזוק הגידים והרצועות בסביבה. ההזרקות נעשות תחת הדמיית אולטרסאונד, ממש לתוך הקרע. אבל שתדע שהסוד להצלחת הטיפול כרוך בסודיות הטיפול, על ידי טיפול לא רק בגיד הקרוע, אלא גם בגידים ורצועות בסביבה, כדי למנוע הרחבת הקרע בהמשך. אז אני מזמינה אתכם למרפאה לייעוץ. אני מבטיחה לעשות ערכה קלינית מאוד יסודית, ואנחנו יכולים ביחד לחשוב על צעד נכון קדימה. תודה כשהקשבתם. להתראות.